כמו סמארטפון, עדיין חולם ורוצה להתאהב. תפתח חלון לשמש, מסך המגע לעולם לא ייגע לך בלב. החיים שמסביבנו משתנים בכל שנייה. 9 כפול 5, אין פה נקודה. נו, אז כמה הגעת? אנחנו חברים לנצח, שהעתיד שוב מתגנב, המציאות היא לא משחק. 8 בריבוע. חברים לנצח, צריכה מינוס ליאל. אבל היא פלוס 8, מה אתם רוצים? מינוס תעשי מינוס 3-4. מישהו עושה חשבון? משחק מחשב. איפה 100? תנסי לקרוא לזה ולזה. כן, יש בדיוק 100. לא זוכרת. שמרגש אותי כמו דמעה